עצרו. לפני שאתם מתחילים תהליך פרידה מבן או בת הזוג, ישנם 4 צעדים שחייבים לעשות. אלו צעדים מאוד חשובים ועשויים להיות ההבדל בין החלטה הרסנית להחלטה הכי טובה שתעשו בחיים. אז צעד ראשון, תנשמו. אל תרוצו מהר מדי להיפרד. אחרי כל כך הרבה שנים ביחד, משפחה, ילדים, עבר משותף, תנשמו שוב. תנו 2-3 להירגע ולהחליט ברגוע. צעד שני, כנות. אני מבינה שהיא או הוא פשוט עלו לכם על העצבים, ממש. אבל שנייה, חשבתם ביניכם לבין עצמכם מה הייתה התרומה שלכם אולי לאירוע הזה בעקיפין? זו יכולה להיות תרומה פסיבית כמו שתיקה או התעלמות מבן או בת הזוג. התרומה יכולה להיות גם ממש אקטיבית. אולי עשיתם משהו שמאוד מאוד הרגיז. צעד שלישי, עבר משותף. שבו רגע, תזכרו שנייה. מה היה כשנפגשתם? איך הרגשתם? למה בחרתם בו? איך בן או בת הזוג משלימים אתכם? מה הם נותנים לכם בחיים שאתם מאוד צריכים? הרבה פעמים התרגלנו כל כך לטוב שבן או בת הזוג נותנים לנו בחיים, שאין לזה כבר שום קרדיט אחרי כמה שנים. צעד רביעי, טיפול לשינוי. האם עשיתם מהלך של ייעוץ עם איש מקצוע? לא עם השכנה או הדודה. עם כל הכבוד, הם אוהבים אתכם מאוד. כל כך אוהבים שהם עשויים להזדהות יותר מדי עם הכאב שלכם, ולתת פשוט הצעות לא טובות.